טוב, אז שלום לכולם, אני אנסה ממש לעשות את זה בקצרה. אז הדיון שלנו הוא דיון שנוגע בשאלת הגיוס, אבל לא סתם. אנחנו לא רוצים לעשות דיון כללי, דיון פשטני. אנחנו רוצים לעשות דיון מאוד מאוד נקודתי. אנחנו קראנו לזה דיון בראייה תועלתנית. מה זה ראייה תועלתנית? מה זה כל הדברים האלה? אנחנו נסביר עוד מעט בדיוק. אבל אני רוצה לקחת אתכם למסלול חייו, למסלול ההתקדמות של כל אחד ואחת מאיתנו למעשה כאן. אנחנו בזמן שאנחנו מתקדמים במהלך השנים, אנחנו מגיעים לנקודת החלטה, נקודת החלטה שקשורה בשירות הצבאי, השירות הצבאי שלנו בצבא הגנה לישראל. הדבר הזה טומן בחובו הרבה מאוד אופציות, הרבה מאוד דרכים לפעול בהן וללכת בהן, והבחירות הן מאוד מאוד מגוונות. כמו שאתם בוודאי יודעים, ישנם תפקידים יחסית רבים ומגוונים שניתן לעשות במסגרת השירות הצבאי. ואנחנו רוצים לדבר כאן היום בפאנל בפני השכבה ביום שני, וכאן איתנו עכשיו בדיון המקדים, אנחנו רוצים לדבר על המניעים שגורמים לכל אחד ואחת מאיתנו ללכת לתפקיד כזה ולא לתפקיד אחר. אז בשביל זה אנחנו רוצים לגייס איזשהו דגם, זה נקרא תורת הצרכים, כתב אותה פילוסוף בשם אברהם מסלו, הוא נפטר לא מזמן יחסית, בשנת 1970, ואותו אברהם מסלו חקר את המניעים העומדים בפני אדם בעת קבלת החלטה. הוא חילק אותם ל5 קטגוריות, ל5 שלבים שונים שמראים את החלק של השלב הזה בתוך כל תהליך קבלת ההחלטות, את החשיבות של השלב הזה. אנחנו רוצים לקחת את המודל שהוא בנה ולהמיר אותו לשאלה שאנחנו רוצים בעצם להתמודד איתה, לשאלה של מה גורם לאדם לבחור ללכת לנתיב כזה ולא מנתיב אחר. ומתוך זה לצאת ככה לכיוון שמעניין אותנו. אז אני דווקא רוצה להתחיל מהסוף, אני רוצה להתחיל מהגג של הפירמידה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, הפירמידה ככל שהיא יותר תחתונה, ככל שאנחנו מדברים על חלק יותר תחתון, ככה המשקל שלו הוא יותר גבוה, ככל שאנחנו מדברים על חלק העליון, המשקל שלו יותר נמוך. אז אני ככה אסביר את הפירמידה בקצרה. אנחנו רואים שבחלק הראשון יש לנו את המימוש העצמי. מה זה המימוש העצמי? מימוש עצמי זה השאיפות, הרצונות שלי, המטרות שלי, הערכים שלי, המוסר שלי וכו' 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 וכו', כל מה שקשור לאני עצמי. אני מתקדם מהר לכל. השני הבא בתור, הדבר השני באי חשיבותו, זאת אומרת בחשיבותו אבל מהסוף, שמשפיע עלינו בקבלת החלטה, המניע, היא הערכה החברתית. מה זה הערכה החברתית? איך החברה מקבלת את ההחלטה שעשינו, מה יחשבו עליי, מה יגידו, איך יפעלו, איך יגיבו אליי וכו' וכו' וכו'. כל מה שקשור למעגלים החברתיים. לאחר מכן המדרגה השלישית שנהיית יותר ויותר חשובה בקבלת החלטה היא ההשתייכות. מה זה השתייכות? השתייכות זה יכול להיות השתייכות למדינה, זה יכול להיות השתייכות לכיתה, השתייכות לעיר, השתייכות לבית ספר, השתייכות לחבורת חברים, השתייכות פוליטית וכו' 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 וכו'. כל המעגלים שאני נמצא בפניהם, איפה זה ממצב אותי מבחינת המעגלים, איפה זה ממצב אותי מבחינת הזהות שלי, איפה זה בונה את עצמי. אחרי זה המדרגה האחת לפני החשובה, המדרגה השנייה בחשיבותה בקבלת החלטות, היא המדרגה הזו, ערך ביטחון. מה זה ערך ביטחון? ביטחון זה לא דיפנס, זה לא סקיוריטי וזה לא דיפנס. אנחנו מדברים על ביטחון במובן של ביטחון לצרכים היומיומיים שלנו. זה אומר ביטחון תעסוקתי, זה אומר ביטחון מידעי, זה אומר ביטחון השכלתי, זה אומר ביטחון תזונאי, זה אומר ביטחון רווחי וכו' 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 וכו'. מה זה בעצם אומר? זה כל הצרכים שלנו. מה אנחנו צריכים כדי להרגיש בטוחים? מה אנחנו צריכים כדי לפעול בחיי היום יום שלנו? כל הדברים שהם הדברים המרכיבים את הרצונות שלנו, שמרכיבים אותנו. זה בעצם הצרכים שלנו, הרצונות. והשלב השלישי זה שלב שהוא אפילו כמעט טכני, השלב שבסופו של דבר הוא המכריע, זה מה שנקרא יצר ההישרדות, צרכים פיזיולוגיים, נשימה, אכילה, שתייה, רבייה וכו' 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 וכו'. זה בסופו של דבר, מתנצל, הדבר המשפיע ביותר בקבלת החלטה. עכשיו אני רוצה לקחת את כל הפירמידה הזו שאתם רואים כאן לפניכם ולתרגם אותה רגע לשיח שלנו, לשיח של הצבא. אנחנו שייכנו תכונות שמשפיעות ככה על פי השיח שמקובל אצלנו בבית הספר ובמעגלים לתכונות האלו, כאשר הן נמצאות גם בשיח הצבאי.
אני רוצה להתחיל מהדרגה השנייה, מהערכה החברתית, ואז להמשיך מכאן הלאה. אם אנחנו לוקחים את הערכה החברתית ובוחנים אותה במסגרת השאלה של הגיוס לצבא הגנה לישראל, אנחנו יכולים לראות שבערכה החברתית אנחנו רואים את המיצוב החברתי, השפעה של אופנות חברתיות, מה שנקרא זה מגניב לא להתגייס. החבר שלי חושב שזה מגניב לא להתגייס, אז גם אני אחשוב שזה מגניב לא להתגייס. או לחילופין שיח שהוא גם מאוד קיים בהרבה מאוד מקומות, אני חושב שזה נורא מגניב להתגייס לקרבי, וקרבי זה הכי, כמו שאומר המשפט המפורסם, הקלישאה המפורסמת. כל הדברים האלה נמצאים בערכה החברתית. שוב פעם, אנחנו חושבים שזה דבר מאוד מאוד מרכזי, פתאום אנחנו מגלים שלא כל כך. הערכה החברתית בסופו של דבר נמצאת מדרגה אחת לפני המדרגה הכי פחות חשובה, המימוש העצמי. אני יורד הלאה, השתייכות, כביכול יותר חשוב. מה אנחנו יכולים למצב כאן בהשתייכות? אנחנו יכולים למצב את התרומה למדינה ואת המניעים הפוליטיים. מה זה אומר? תרומה למדינה, השתייכות למדינה, כולנו ישראלים, לכן צריך להתגייס, וכו' וכו' וכו'. כמו כן גם מניעים פוליטיים, אנחנו משתייכים לקבוצה פוליטית, לאג'נדה פוליטית, יש לנו דעה פוליטית וכו' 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 וכו'. עכשיו אני רוצה ללכת לסעיף הבא שלנו שיכלול שני סעיפים. הסעיף האחד לפני האחרון, הערך הביטחון והמימוש העצמי. אלו בעצם שני הסעיפים החשובים ביותר שמתוכם אנחנו נצא לדיון דילמה שלנו. אני רגע מדלג גם בפרזנטציה וגם בהרצאה על הצרכים הפיזיולוגיים, כי זה באמת יצר ההישרדות, כמו שאני אומר, זה דבר טכני. זה ממש דבר טכני, הבטחת האוכל, השתייה וכו' וכו' וכו'. אנחנו לרגע מתעלמים מזה. אז אנחנו עכשיו בוחנים את ערך הביטחון ואת המימוש העצמי. אני רוצה להציג בפניכם את הקריטריונים שנמצאים במצב הזה. אנחנו רואים שבמימוש העצמי אנחנו רואים ערכים כמו מוסריות וערכים, מניעים פוליטיים, תרומה לקהילה, מחויבות חברתית, ובערך הביטחון מערכת שיקולים של רווחים מול הפסדים. מה בעצם התמונה שנגלית לנו? כאשר אנחנו מועברים כל מיני פעילויות בנושא הגיוס לצה"ל על ידי בית הספר, על ידי הצבא, בגדנה, על ידי המדינה, על ידי משרד החינוך וכו' וכו' וכו', הדבר שהכי מדברים איתנו זה המוסריות, זה הערכים, זה התרומה לקהילה, המחויבות החברתית וכו' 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 וכו'. כל הזמן אומרים לנו כמה צה"ל הוא צבא מוסרי, כל הזמן אומרים לנו כמה אנחנו צריכים את השוויון בנטל, את המחויבות החברתית ואת התרומה לקהילה הזו, עד כמה היא חשובה. מה שבכלל לא מדברים איתנו זה הדבר הבא. מערכת השיקולים של הרווחים מול ההפסדים. לא מדברים איתנו בכלל על מה יוצא לנו לשרת, מה יוצא לנו משירות בצבא. ממש מה יוצא לנו. להגיד ככה את הדברים. איזה רווחים, איזה benefits אנחנו נשיג מהצבא, ומה יהיו ההפסדים, כמה זה יעלה לנו. אנחנו עוד רגע נציג את זה בתוך איזשהו קונספט שבנינו. אני בינתיים שם את זה ככה עלום, כל אחד יוכל להגדיר את זה איך שהוא רוצה, ומיד עוד כמה שניות אנחנו נגדיר את זה. אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכם, שתראו שכביכול הדבר שהכי מדברים איתנו, המימוש העצמי, הוא הדבר שהכי פחות משפיע עלינו בקבלת החלטה. הוא המניע הכי פחות משמעותי. ומה המניע הכי משמעותי? הערך הביטחון, מערכת השיקולים של הרווחים מול ההפסדים, ועל זה כמעט ולא מדברים איתנו. לכן אנחנו נרצה היום בדיון לעשות משהו חדש. אנחנו רוצים לעשות משהו אחר שעוד לא עשו אותו. אנחנו רוצים היום לדבר על השירות הצבאי תחת מערכת שיקולים של רווחים מול הפסדים. לראות את השירות הצבאי כרווח מול הפסד. זה הדיון שאנחנו רוצים לעשות, דיון שהוא אחר בתכליתו ממה שבדרך כלל לא עושים. ובאמת השיח הזה הוא לא רק נראה חשוב בעינינו. השיח הזה הוא נמצא בפני כל אדם, יחד עם עוד כל מיני שאלות. אנחנו יכולים לראות, סליחה, יש לי איזה בעיה כאן במצגת, הנה, נכנסנו מחדש, סליחה, אני מתנצל על כך. כשאנחנו לוקחים את שאלת השירות הצבאי, אנחנו רואים כל מיני שאלות שעולות לנו, כמו שאתם רואים שכאן מוצגות על המסך, כל מיני דברים, כל מיני נקודות התייחסות שעולות לנו. אבל כמו שאמרתי מקודם, הנקודה שהיא הכי חשובה, מעבר לכל הדברים האלו, מעבר לכל הנקודות שאתם רואים כאן, הנקודות התייחסות והשיקולים שמועברים לנו בראש, זה כמו שאמרתי, שאלת הרווח. שאלה של מה יוצא לי מזה וכמה זה עולה לי. עכשיו חברים, זה לא רק אנחנו כפי נראה עלינו על הדבר הזה או חושבים שזה הדבר הנכון. אני רוצה להפנות אתכם
לדוח של מרכז המחקר והמידע של הכנסת, כתב אותו מר אודי שפיגל, אותו דוח אומר, ואני מצטט, זה נכתב על פי הדוח, זה לא ציטוט מדויק, אבל זה רוח הדברים, מחקרים רבים הראו לאחרונה כי במהלך השנים חל שינוי בסוג המוטיבציה של בני נוער לגיוס, ובשנים האחרונות עולה משקלה של מוטיבציה אינדיבידואליסטית. מה זה מוטיבציה אינדיבידואליסטית? המוטיבציה הפרטנית שלי. הסתה מהכלל אל הפרט, כמו שכתוב כאן. בעצם האידיאולוגיה האינדיבידואליסטית, המוטיבציה האינדיבידואליסטית, היא המוטיבציה של כל אחד ואחד מאיתנו לגבי עצמנו. מה לנו זה יוצא? הם ממשיכים לכתוב, גורמים אישיים ותועלתניים כגון תמריצים כספיים ואפשרויות לקידום נשים, זה דוגמאות שהם נתנו, הופכים להיות משמעותיים יותר ומהווים לגורם המכריע בשאלת הגיוס. זה מה שהדוח של הכנסת קובע, שהגורמים האישיים הפרטניים שלנו, האינדיבידואליסטים שלנו, הם הופכים להיות המכריעים. בדיוק כמו שאמרנו. לא שאלה של מוסריות, לא שאלה של תרומה לקהילה, אלא הדיאלוג הפרטני שלנו עם עצמנו. הם ממשיכים לכתוב, זה פחות או יותר אותו דבר. ישנם 3 תהליכים שהחריפו במהלך השנים האחרונות, במהלך השנים. בני נוער חושבים יותר על מימוש עצמי מאשר על תרומה לקהילה, וזה עוד 2 נימוקים שהם נותנים כאן שהם קצת פחות רלוונטיים אלינו. החברה סלחנית יותר כלפי משתמטים, והפטור הקיים לתלמידי ישיבות פוגע בתחושת השוויון. זה שוב פעם פחות רלוונטי, אבל אנחנו רואים כאן שהדוח מצביע שחור על גבי לבן, שזה העניין כאן הוא הפרט. אז מתוך הדבר הזה אנחנו רוצים להתמקד בשאלה הזו, להתמקד בדבר הזה ולחקור אותו בצורה המיטבית ביותר, ואת זה אנחנו עושים בעזרת משוואת העלות מול התועלת. משוואת העלות תועלת. בשביל זה אני רוצה להגדיר, אנחנו כל הזמן אמרנו שהרווחים האלה נמדדים בעלות מול תועלת. אז תועלת מה היא? תועלת היא הנכסים הרוחניים, הפיזיים, הכספיים ואחרים הצפויים להירכש על ידי המתגייס במהלך השירות הצבאי. איזה נכסים נרכשים בשירות? זה אומר כל הדברים שאני מקבל מהשירות. זה לא חייב להיות ממשי, זה לא חייב להיות דברים ממשיים, כסף, רכוש, בתים וכו' וכו' וכו'. זה יכול להיות גם רוחני, זה יכול להיות מידעי, ידע שאני רוכש וכו'. וזה גם יכול להיות כסף ממש. זה מה שנקרא תועלת. עכשיו, מה זו עלות? עלות זה האופוזיציה. מה זו האופוזיציה? הניגוד לזה. העלות היא אלו נכסים מהסוגים השונים שהעלינו מקודם, יכול היה משרת בצבא לרכוש מחוץ לשירות ולא רכש כששירת. משמע, בזמן השירות הצבאי שלו, כאשר הוא פספס משהו שהוא היה יכול למלא במקום אחר. אז אם אנחנו לוקחים את המשוואה הזו של העלות מול תועלת ומנסים לתרגם אותה לשאלה הצבאית אלינו, אנחנו רואים שכל אחד ואחד מאיתנו מה הוא עושה עם המשוואה הזו. שאלת הגיוס בסופו של דבר מסתכמת לתוך המשוואה הזו. אנחנו עושים הערכה של התועלת מול העלות של המהלך, של הגיוס. אנחנו נשווה את התועלת מהשירות מול העלות הנגרמת מהשירות. כאשר התועלת גדולה מהעלות, נשרת במודל של שירות מרצון. מאידך, אם הנזק, העלות מהשירות יהיה גדול, יש כאן מיותרת, גדול מספיק ורב מהתועלת הצפויה מהשירות, ננסה להימנע ולא נשרת במודל ההתנדבותי. משמע, אנחנו ננסה להימנע מהצבא אם אנחנו רואים שהעלות גבוהה מהתועלת, ננסה לשרת בצבא אם אנחנו רואים שהתועלת גבוהה מהעלות. ממשוואת העלות מול התועלת הזו, אני רוצה לקחת אתכם לדילמה עצמה שלנו. אחרי שקיבלנו את הכלים הטכניים האלה להתמודד עם הדילמה, אנחנו רוצים להיכנס לעובי הקורה ולנסות ולדבר על הדילמה הזו. אז כמו שאמרתי לכם במייל, אני רוצה שכל אחד ואחת מכם ייקח את הדילמה הזו ויכתוב לנימוק. כל אחד יבחר צד, בסופו של דבר אני תכף אקריא את הדילמה עצמה, כל אחד יבחר צד וישלח לי נימוק. זה מאוד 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 חשוב, כמו שאמרתי לכם, הפעולה שניסינו לעשות ביום חמישי פחות צלחה, ולכן זה מאוד מאוד חשוב. כמו כן גם שינינו את השאלה בעקבות הפעילות המצומצמת שהייתה לנו ביום חמישי. ועכשיו נשאלת השאלה, זו בסופו של דבר הדילמה. האם לדעתך התלמידה צריכה להמשיך בדרכה האומנותית או לנצל את ההזדמנות שניתנה לה לשירות צבאי? כמו כן יש לבחון את הדילמה הזו בכלים שלמדנו קודם לכן. יש לבחון את הדילמה הזו תחת משוואת העלות תועלת ולהתעלם משיקולים אחרים. אז אני רוצה שכל אחד ואחת מכם, כמו שאמרתי, יבחר צד. האם הוא חושב שהתלמידה צריכה להמשיך בדרכה האומנותית בדרכים לא דרכים? אנחנו מדברים כאן על השתמטות, על סירוב גיוס וכו' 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 וכו'. דרכים לא דרכים, פעילות תחת שקר וכו', על מנת לא להתגייס ולהמשיך בפעילות האומנותית שלה בכל מחיר, או מאידך
לקחת את ההזדמנות הייחודית שהיא קיבלה ולהרוויח את התוצרים משם, בין אם זה קשור באומנות, בין אם זה לא קשור באומנות, אותם כלים שיש לה הזדמנות לעשות את זה. אז אני מאוד מאוד מודה לכם, באמת באמת המון תודה, אני מקווה שיהיה לנו דיון מוצלח, תשלחו אליי למייל פסקה קצרה של הטיעון 3, 4, 5, 6 שורות משהו כזה. הדבר החשוב הוא הטיעון, הוא לא הבעד והוא לא הנגד, הוא לא הצבא ולא האומנות. המון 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 תודה לכם ואנחנו ניפגש ביום שני.